היי, כאן שוש מעוז-אריה מבית נקודת מפנה. הסרטון הנוכחי שלנו יעסוק בדחיינות. דחיינות מתייחסת למשימות שהן מוגדרות בזמן, אנחנו צריכים לסיים אותן בזמן מסוים, ואנחנו דוחים אותן פעם אחר פעם. אז מה אנחנו עושים? אתן לכם כמה טיפים כעזרה ראשונה להתמודד עם התופעה הזאת. דבר ראשון, תזהו את הקושי, את הסיבה האמיתית מאחורי הדחיינות. אני אתן דוגמה, אני מקבלת מעטפה ממס הכנסה, למרות שאני אדם שלא מתמודד עם הפרעת קשב בעצמי, המשימה הזו כשלעצמה גורמת לי לרצות לדחות אותה. עצם המחשבה שאני אפגוש את פקידי מס הכנסה, פוגשת אותי במקום לא נוח ואני דוחה את המשימה. ייתכן שאדם ידחה משימה כי הוא מתקשה לבצע אותה ולהתמודד, לעמוד בפני דחייה, נניח. או אולי כי חסר לו ידע לבצע את המשימה שהוא צריך. אז תנסו לזהות בעצמכם את הסיבה שבגללה אתם דוחים ודוחים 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 את המשימה. דבר שני, תעשו לכם רשימה של משימות לפי התעדוף, דחוף וחשוב, ותתחילו לבצע את מה שדחוף, כי אם אתם אנשים עם הפרעת קשב, בוודאי יש המון משימות דחופות ברשימה שלכם, ועם הזמן יהיו יותר משימות חשובות, שתתעדפו אותם נכון. תגדירו לכם זמן לביצוע משימה. לעתים הזמן מוגדר על ידי אחרים, לעתים אתם אלה שמגדירים את הזמן, דאגו שיש שם זמן לביצוע משימה. תפרקו את המשימה למשימות קטנות. משימה פעמים נדחית מפאת הגודל שלה. משימה מסוימת שנחשבת קטנה עבור אדם אחד, שאדם עם הפרעת קשב יכולה לחשב משימה ענקית, ועצם הגודל שלה כל כך מרתיע מלהתחיל לגעת בה בכלל. אז היא נדחית ונדחית. תגדירו, תפרקו אותה למשימות קטנות, במיוחד אם מדובר בילדים שלכם, הנוער שלכם, משימות קטנטנות. ביצעתם שלב או משימה קטנה מתוך הפרויקט הגדול שלכם, תחגגו את ההצלחה שלכם, את סיום השלב הזה, ותמצאו לכם מישהו שיתמוך בכם, בין אם הורה, חבר, מאמן אישי, מישהו שיעזור לכם להתמקד במטרות שלכם ולהשיג אותם. אז מה תעשו עכשיו? אני ממליצה שתכינו לכם רשימה של משימות שדחיתם בחודש האחרון. אחרי שתעשו את הפעולות שהצעתי כרגע לעשות, תבחרו 2 מתוך המשימות שברשימה, שברגע שתסיימו אותם, תחוו חוויה של הצלחה וסיפוק מאוד מאוד גדולים. ולכו על זה. אז תודה רבה שהייתם איתי, שוש מעוז-אריה מבית נקודת מפנה.